מעבר לעובדה שמעניין שהוא יבוא. יש לי מין סיסמה כזאת שחוזרת עכשיו לכל מי שמנסה לפנות ולדבר, הם חוזרים ואומרים, עזרא הוא מוזיקאי והוא לא פוליטיקאי, ולכן הוא לא מתעסק בדברים האלה, הוא יביע בכל זאת, למרות, אתה יודע, הוא נפגע במשפחות גם בהופעה של אדון ארוכו לפני זמן מה, קליפים ששולחים לו המון המון לחצים עליו לא להגיע לכאן, לא להגיע לישראל, בכל זאת הוא לא נשאר משום מה, עדיף ואני אבל בתשובות זאת אומרת, יש איזה קורקטיות ובקשר לבקשה להפריד, לא בשום צורה חום. לא חום מצד המנהלים בחו"ל, מצד שני המנהלים בארץ באמת אומרים, הוא מגיע, הכל בסדר, אנחנו חותמים לכם, אנחנו מבטיחים, הוא מגיע לארץ, הציוד שלו יתחיל ללחוץ כאן למספר בימים הקרובים, מדובר בארבעה מטוסים של ציוד שהגיעו לארץ, השטח הפרטי שלו גם הגיע לכאן, מעצב שהוא מעצב את החדרים, כולם בדרך כלל בימים הקרובים נפתחו כאן כדי לפצל חלק מאוד שלו, ועדיין